לשני, וברק? לשני וברק. לשני וברק. מזל טוב. מזל טוב. לחתונה. בחתונה. סבבה, תודה בבקשה, משיח נאו. סבבה. לא משיח, משיח נאו? משיח נאו. סבבה? מזל טוב. מזל טוב. לשני. לשני. וברק. לברק. לחתונה. לחתונה. תודה בבקשה, סבבה. וקמנו להקה לכבוד החתונה, ברק וגם שני אתם עומדים תחת חופה. הכרתם אז בעבודה, שנתיים כבר חלפו, אך מה שישב גם עגבניה שנזרקה פתאום. ברק, שני, טבק נשלפה והשמחה כל כך גדולה זו אהבה. עכשיו תצאו אל המסע לדרך נפלאה. נמשיכו ככה לבלות עם יין ונרות, תצאו לטיולים רבים, תדעו הרפתקאות, תקימו משפחה יפה, בנים וגם בנות, כי חלומות הם מתגשמים, תצאו ימים יפים. כולם יודעים, ברק מכור לכדורגל, גבר פה מדהים, חרוץ שקט, זוכר תמיד את הפרטים, וברקודה לא קוראים. שאני אוהבת לעזור, הלב מלא זהב, היא חברה טובה שכל אחד מיד יאהב, אוהבת לבלות וגם ביתית ומסורה, היא מתקתקת כל דבר, כל כך פריצה יפה. ברק, שני, טבק נשלפה והשמחה כל כך גדולה זו אהבה. עכשיו תצאו אל המסע לדרך נפלאה. כדור פורח הם עשו, ביחד הם עבדו, וחוויות כל כך גדולות באושר הם צפו. לאור באור תמיד יוצאים ובנוסף פורצים, וכשלבית נכנסים את הנעליים חוצים.